בני, תנה לבך לי, תן לי את הלב. אמרתי לה, חשבוך הוא בסדר וההתבודדות. פה שם, אם הלב שלי היה פנוי לגמרי, לגמרי, לא היה לו שום תאוות, שום חמדות, פנוי. נו, מה הבעיה? אתה עושה את הלב כך? מה הבעיה? אבל הלב שלי לא פנוי. הלב שלי יש בו תאוות, חמדות, רצונות. ואתה מבקש שאני אתן לך אותו? ואז הבנתי שזהו, זהו, זה הגדולה. אם אתה מצליח אפילו קצת לצאת לקדוש ברוך הוא, הקצת הזה שאתה נותן, אבל על ידי יגיעה ועבודה, אתה אוהב את השם, רוצה את השם, חומד את השם, אפילו קצת, המעלה שלו עצומה וגדולה אין סוף.